ברחובות שטופי השמש של עיר קטנה, אם גאה הציגה את תינוקה החדש. כשהבחינו בכתם הלידה בר המזל שלו, אנשי העיר חזו שהוא ינסה לנסיכה. אבל במהרה השמועות האלו הגיעו לאוזני המלך המרושע. זועם, המלך חטף את הילד ושלח אותו במורד הנהר השוצף. אבל המזל של התינוק הוכח גדול מתוכניתו של המלך. שנים מאוחר יותר, המלך סייר בממלכתו, כשהוא איתר צעיר חסון עם סימן לידה ייחודי. אחרי שאישר את מקורות הילד, המלך הערמומי הפקיד בידי הילד מכתב למלכה. הנער יצא במהירות להעביר את המסר, בלי לדעת שהוא נושא את פקודת מותו. באותו לילה, שודדים נודדים הגיעו למחנה שלו. ועדיין, כשהם קראו את המכתב האכזרי, הם התמלאו חמלה. הם החליטו לעשות צרות למלך במקום, וכתבו פתק חדש. ברגע שהנער הגיע לארמון, הוא נעל עיניים עם הנסיכה. השניים הרגישו שנועדו אחד לשני. וכשהמלכה קראה שהמלך אישר את האיחוד, היא ארגנה בשמחה חתונה מהירה. כשהמלך חזר, הוא זעם. אבל הוא לא יכל להוציא להורג את האהובה של ביתו ללא סיבה. אז הוא העלה מבחן שטני. הוא ציווה על הצעיר ללכת לגהנום עצמו ולחזור עם 3 שערות זהב שנקטפו עכשיו מראשו של השטן. רק עם הצלחתו הוא יוכל לחזור לקלתו. הצעיר חיפש בכל רחבי הארץ את הכניסה לגהנום, עד שלבסוף הגיע לכפר מפחיד. פה הוא ראה כמה כפריים מתאספים סביב באר. הם סגרו על הצעיר וסירבו לתת לו לעבור עד שיענה על השאלה שלהם. למה הבאר יבשה? הצעיר ענה, אני אענה כשאחזור. הם הנחו אותו פנימה לתוך העיר, שם נפגש עם קבוצה נוספת של בני העיר שערערו על עץ מיובל. הם סירבו לתת לו לעבור עד שיענה על השאלה שלהם. למה העץ היה צחיח? שוב הוא ענה, אני אענה כשאחזור. אנשי הכפר האלה הנחו אותו למזח, שם משיט מעבורת זקן חיכה. כשהוא חתר בנהר השחור, משיט המעבורת העלה שאלה שלישית. איך אני יכול לברוח מהמשימה הנצחית שלי? שוב, הצעיר הבטיח, אני אענה כשאני אחזור. לבסוף, הם הגיעו לבקתה ששוקעת בגבולות הביצתיים של הגיהנום. בחוסר רצון, הצעיר הקיש על הדלת המרכיבה. סבתו של השטן ענתה לקריאתו. היה ידוע שהיא עוזרת לכמה נשמות מבקרות ופוגעת באחרות. הצעיר בדיוק סיים את סיפורו כשהם שמעו את פסיעות השטן. בלי הזרה נראה שעולמו של הצעיר מתכווץ. סבתו של השטן הרימה אותו לתוך כפלי שרבולה. הוא ברכה את נכדה. האישה הסקנה התחילה לעבוד והביסה את השטן באוכל ושתייה. כשהוא נרדם, היא תלשה במהירות 3 שערות זוהרות מראשו. עם כל תלישה, השטן התעורר בקצרה והתלונן על חלומותיו המלאים בכפריים והבעיות שלהם. בבוקר הבא, הצעיר יצא לדרך, חמוש ב3 שערות זהב ו3 פיסות מידע. הוא חלק את החלום הראשון של השטן עם משיט המעבורת. אם הימאי יושיט את משותו לנוסע שמעוניין, הוא ישתחרר ממשימתו. חזרה בכפר, הצעיר הכריז שהיה עכבר שמחרסם את שורשי העץ, וקרפדה עצומה שחוסמת את הבאר. הכפריים תגמלו אותו יפה על עזרתו. כשחזר מהמסע, הצעיר זרק את שערות השטן על המלך. אבל חמור עודף הבצע ראה רק את הזהב. הצעיר הערמומי אמר למלך שאושר אפילו גדול יותר מחכה לו מעבר לנהר. מיד המלך מיהר לגדת הנהר. להוט לקחת את האושר שלו, הוא הושיט את ידיו בחוסר סבלנות לאיש המעבורת המחייך, שהושיט לו בשמחה את המשוטים.
הירשמו לערוץ הזה ואל תפספסו את ההזדמנות ללמוד משהו חדש.